כשאנחנו מקנים את ההלכות, את המנהגים, מי שלא סובל תמוז, את איש ובעוף, זה גורם לנו כל השנה להסתובב עם הרצונות, עם הכיסופים, עם הגעגועים. מתי כבר הגיע הרגע? מי שלא עושה את זה בשלושת הדקות האלה, קשה לבוא להתחבר כל השנה לזה. כששרים ומנגנים שירי בית המקדש, שירי ירושלים, שירי הגאולה, רצונות וכיסופים, ומול העיניים רואים את הבית המקדש, רואים את הר הבית, זה ודאי מעורר את הכוח הרוחני הגדול, שנזכור את זה כל השנה, וכשאנחנו זוכרים, אז הקדוש ברוך אומר, אתם זוכרים? גם אני זוכר וגם אני אזכור, ואז יהיה בעזרת השם בקרוב הגאולה השלמה. סירנו, סירנו מלכוסך,
ושירינו זכור וזכור ויינינו סירנו סירנו מלכוס זכור כהדובור יומור ושירינו זכור על ידי דוד משיח צדקך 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 על ידי דוד משיח צדקך.